משהו קצר לפני הכתבה שנראה, סיפור של הרב הראשי, הרב זוננפלד של ירושלים, שבא להשיא זוג, החתן רואה את הכלה, סיפור אמיתי, הוא לא רוצה לראות, הוא רואה גם כמו ששמענו בכתבה של אפי, והוא לא רוצה, הרב מברך אותו ואומר, אם אתה לוקח אותה, אל תבייש אותה, ינסה לה, ויהיו לך זרע של תלמידי חכמים. כמה מהם מסתובבים לרחוק מכאן, בקריית צאנז, אחרי שאותו חתן ויתר על הכל, נסע על אישה ולא בייש את הכלה, וזה רק סיפור ככה לסוף. סיפור בית חדש למדרש, רחוב בן יהודה בתל אביב, מקום של הבוהמה, מסתובבים שם, באים לשם הרבה בעלי תשובה להשתדך, אבל זה לא סתם לבוא ולמצוא כלה, זה לעבוד טיפה, לא נעריך, בוא נראה. בבקשה. זה נראה כמו מבצע מתגלגל. בוא תלמד פרשת השבוע, כנס אל סודות החסידות, קרב יהודים נוספים לתורה, ואולי גם תמצא כלה. אשתך הכרת כאן על הגלגליות? לא במשרד הזה, משרד בירמיהו. אבל על הגלגליות הכרת? על הגלגליות, ככה נכנסתי לתוך המשרד, היו 3 בחורים, אחד הציע לשוקו, אחד תה, אחד קפה, היו לי 2 זוגות תפילין, קשרתי, נתתי לאחד איזה פלייר לקרוא, והוצאתי אותה החוצה. דבר תמוך, כי אני הייתי עם ג'ינס בסוודר והוא היה חסיד. איך פתאום ראיתי מבעד לתלבושת הזאת בעצם את הנשמה, אז זה מה שנקרא, הרב אומר, נשיאת חן, חוכמה נסתרת. אין לי פשוט הסבר אחר. מכאן מתחילה הדרך, בית חדש למדרש ברחוב בן יהודה בתל אביב, כאן כבר השתתחו 80 זוגות, גם שי שורוק ואשתו, והשלב הראשון היה להתחזק בלימוד התורה. עד שהוא הציע לי את הנישואין בעצם, 4.5 חודשים. כן. כי הוא היה מורה שלי, אז הוא לא פצע... זה מאוד עדין, כן. השלב הבא בשידוך היה לשלוח את הכלה המיועדת לשנת חיזוק. אמרנו שמעבירים שלב, עוברים הילוך, ואז היא באמת, היא העבירה הילוך. ואז הרב שלח אותי ללמוד בצפת, שנה, זה לא ככה... שנה בצפת, ובורת הרב, והחתונה הייתה אחר כך. והחתונה הייתה אחר כך. כעת נותרה רק בעיה אחת, מה עושים עם הכלב הלבן של הכלה ומי יטפל בו כשהיא תיסע ללמוד תורה, בצפת. שאני לא רציתי להיפרד ממנו ורק נתתי אותו רק בהסכמת הרב לשי. כי הוא לא רצה לטפל בו בהתחלה. אני טיפלתי בו. הוא היה בחור בישיבה. הייתי בחור בישיבה, אני בורח מכלבים, לא רוצה כלבים, שום עניין עם כלבים. הרב אמר לי שבתהליך הזה יש עניין שהכלב עדיין יישאר, שהוא יהיה צמוד. הרב דוד עזיזה שמנצח על השידוכים במקום נאלץ לעתים לפתור בעיות רבות משקל תרתי משמע, כאשר אחד מתלמידיו התלונן כי הכלה המיועדת מלאה מדי. אז אני באתי ואמרתי, אני ראיתי שיש פה חיבור ביניהם, כן, בין 2 נפשות חופקות אחת השנייה. ואז באתי דיברתי עם התלמידה. אמרתי לה קצת, כן, כתוב כלים נעים. אז אומרת, זה אני ואני לא אשתנה. אמרתי לה, זה טוב, אבל כדי להיות ביחד צריך קצת כל אחד להוריד במדרגה שלו. להוריד בעני שלו קצת. ובנקודה הזאת באמת היא השתנתה, היא שינתה. היא הורידה קצת וזה הגיע בסוף, הוא ראה קצת במקום יותר עמוק. ואז היא קצת עזרה לו קצת בחיצוני שהיא, וזה ברוך השם, יש בית, יש כמה ילדים ואין רע. ברגע שתלמיד ותלמידה עובדים כאן, לומדים כאן, והרב מזהה שהם התבגרו, שהם הגיעו לשלב של בשלות, אז הדברים קורים כבר ממילא. ניגשים לרב, הרב מציע, לרבנית, הרבנית מציעה. גבר ניגש לרב, האישה ניגש לרבנית? זה יכול להיות ככה, יכול להיות מהשיעור עצמו, שזה פתאום נולד. יש פה סיפורים של תלמידים שישבו בקידוש בבית של הרב, אחד מול השני במשך שנה, ומחפשים שידוכים מפה ושידוכים משם וזה וזה וזה, עד שפתאום הוא שואל את הרב, מה דעתך? והיא שאלה את הרבנית, וחתונה בניין הדעת.